פזיז מעשים, בהול תנועות, בנות פנאי להמתין ולא זמן לחכות, ירידת הדורות. כנראה הסיבה לעליית התורות בקופה הראשית. שמענו לפידים וראינו את הקולות, את ההר השן, למען השם אחד הלב הזה ישן, בתור לקופה הראשית. ערפיל לתואר, לא בחיל ולא בכוח, רק בשם ומלכות. כשזה יבוא זה יבוא זה יבוא, בלי מקום לטעות. הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, לא אהב ללחם, לא שם על המים. הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, לא אהב ללחם, לא שם על המים. ערד שפתיים, נבוב לוחות, אם ללמד עלינו זכות, זה לרצון לשנות, להסיר מסכות. זמן לגילוי הפיים, לא רעב ללחם, לא צמא על המים, רק דיבורים של אמת המשביעים את הלב, ירידת הדורות. כנראה הסיבה לעליית התורות בספרייה הראשית. ערפיל לתואר, לא בחיל ולא בכוח, רק בשם ומלכות. כשזה יבוא זה יבוא זה יבוא, בלי מקום לטעות. הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, לא אהב ללחם, לא שם על המים. הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, לא אהב ללחם, לא שם על המים. לא רק 70 ישיבות יצאו מתוך כרם ביבנה, אלא 7,000 ישיבות. כל בית ובית של בוגר של כרם ביבנה, שמי שלמד כאן, זה סניף ושלוחה של ישיבת כרם ביבנה. אנחנו תפילה לקדוש ברוך הוא, שעוד השיבה תפרח ותשגשג ותפיץ את האור הגדול שלה בכל העולם. בעזרת השם נזכה לביאת גואל צדק ובניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש שבתי בבית השם כל ימי חיי. דוד המלך הוא בעצם הדוגמה והסמל לכל הדוידים, כל תלמידי הישיבה שיושבים היום ועוסקים בתורה, בהתמדה, בעיון, בבקיאות, תלמידי הישיבה של היום ותלמידי הישיבה בעבר, ובעזרת השם גם תלמידי הישיבה בעתיד.